מי יודע מדוע ולמה לובש את הזברה פיג'אמה. בבוקר יום א', הזברה קמה, פשטה את הפיג'אמה, לבשה מן הסתם מכנסיים וחולצה. אך מיד הרגישה שאין היא מרוצה, מהרה ולבשה. פיג'אמה, פיג'אמה מה, פיג'אמה מה, פיג'ה פיג'ה פיג'אמה מה. על המיטה. ארבעה קופים קפצו על המיטה, אחד נפל וקיבל מכה. אמא לרופא מיד התקשרה, הרופא אמר לא לקפוץ על המיטה. הם כבר קופים קופצים על המיטה. הרופא אמר לא לקפוץ על המיטה. עמד הגורילה בכלא, גורילה צעיר וחזק, וכל הנשים שבפלך חמדו את גופו המוצק. ברטט הביטו הן פנימה, ישר באותו הדבר שלפי מצוותיה של אמא, את שמו לא אוכל כאן לומר. זהירות הגורילה. ופעם בדרך של פלא מצאו את הסורג מחוץ, וככה באופל הכלא עמד הגורילה בחוץ. אולי בעצמו הוא יפגיע, אולי גם עזרו לו אולי, אך ככה לפתע הודיע, עליי לאבד את בתוליי. זהירות הגורילה. שמע מאמן הגורילה, מיד במקומו הוא קפה. אסונות יקרה פה חלילה, הקוף לא ידע עוד קופה. וכל הנשים שבגבר הציצו אתמול בלי בושה, אתה נמלטו לכל עבר, כן אין עקביות באישה. זהירות! כולם נמלטו אז בצוותא, הרחק מהקוף המיוחם, נותרו מאחור רק סבתא. נום נום
שגדול, כי זה החופש הגדול.